שלום לכם. כשהתחלתי לדבר על תורת הקבוצות, הבטחתי שאני הולך לבנות את המתמטיקה מאפס בעזרת המושג של קבוצה ותו לא. זה קצת יומרני כמובן, ואני לא באמת עושה את זה עד הסוף, אבל הגענו לשלב שבו אני יכול פחות או יותר להסביר איך לבנות חלק מקבוצות המספרים בעזרת המושגים שהכרנו עד עכשיו. אני הולך לדבר כאן על המספרים הטבעיים, השלמים והרציונליים. מספרים ממשיים כבר דורשים מושגים נוספים שלא אציג בקורס הזה. נתחיל עם הטבעיים. האינטואיציה מאחורי הבנייה פשוטה מאוד. אני אבנה אותם כך שכל מספר טבעי יהיה פשוט קבוצת המספרים הטבעיים שקטנים ממנו. נשמע מעגלי? תכף ומיד נראה שזה עובד יפה. נתחיל עם 0. אין מספר טבעי שקטן מ-0, אז פשוט אגדיר את 0 להיות הקבוצה הריקה. עכשיו, 1 יהיה פשוט הקבוצה שהאיבר היחיד שלה הוא 0, שאותו כבר הגדרנו. 2 יהיה הקבוצה שהאיברים שלה הם 0 ו-1, וכן הלאה. באופן כללי, המספר העוקב למספר הטבעי n יהיה הקבוצה של כל המספרים מ-0 עד n, שאפשר גם לכתוב בתור n איחוד עם הסינגלטון n. זה מסיים את הגדרת הטבעיים. עדיין צריך לדבר על איך מגדירים על הטבעיים פעולות חשבון, כמו חיבור וכפל, אבל זה יהיה בדיוק מה שלא ייכנס אליו הפעם, למרות שאשתמש בזה בהמשך. עוד נקודה שאני לא באמת נכנס אליה, היא איך עוברים מכך שהסברתי איך מגדירים כל מספר טבעי, לכך שקיימת קבוצה שמכילה את כל הטבעיים בו זמנית. זה אולי נשמע מובן מאליו, אבל נדרשת לשם כך אקסיומה מיוחדת במערכת האקסיומות של צרמלו-פרנקל. גם על זה לא אדבר הפעם. עכשיו נעבור אל השלמים. השלמים הם כמו הטבעיים וגם המינוס של הטבעיים. אין לי הגדרה פורמלית למינוס של מספר טבעי בלי שאני נכנס לפעולות החשבון, אבל אם כל מה שאני רוצה הוא לבנות את הקבוצה של השלמים, אני יכול לקחת עותק של הטבעיים החיוביים ופשוט לאחד עם הטבעיים. אבל כשאני עושה דבר כזה, אני צריך להבטיח שהאיברים בעותק של הטבעיים יהיו שונים מהטבעיים עצמם. אחרת כל מה שאני אקבל מהאיחוד הוא שוב את הטבעיים. יש הרבה טריקים שאפשר לנקוט בהם לשם כך, הנה אחד מהם. את העותק של הטבעיים אני אכפול קרטזית בסינגלטון 0. כך שהמספרים השליליים הם פשוט זוג של מספר טבעי כלשהו והמספר 0. אם זה נשמע מוזר, תזכרו שזה בסך הכל דרך לייצג את השלמים בעזרת קבוצות. כמו שהצגנו זוגות סדורים בעזרת קבוצות במין צורה מוזרה. כשעובדים בפועל עם שלמים, אין חשיבות לשיטת הייצוג הזו, אלא רק לתכונות שהשלמים מקיימים. עכשיו נעבור אל הרציונליים. הרציונליים הם לכאורה שברים, שבהם יש במונה ובמכנה מספרים שלמים, כך שהמכנה שונה מ-0. אבל בפועל לא הגדרנו שברים עדיין, אז נצטרך גישה קצת אחרת. כדי לפשט את העניינים עבורנו, שימו לב שאני יכול להניח שהמכנה הוא תמיד חיובי. אם צריך שהמספר יצא שלילי, אני יכול לשים מספר שלילי במונה. אז אני יכול להסתכל על המכפלה הקרטזית של השלמים בטבעיים החיוביים. שימו לב כמה הקבוצה הזו דומה ל-Q. האם אני יכול לומר שזה ייצוג של Q? ובכן, כמעט. עדיין צריך להתמודד עם הבעיה שהצגתי כשהתחלתי לדבר על תורת הקבוצות. 1 חלקי 2 ו-2 חלקי 4 הם אותו איבר, אבל בייצוג בתור מכפלה קרטזית הם לא אותו איבר, כי הם שונים כזוגות סדורים. הפתרון לבעיה הזו נעוץ בשימוש ביחסי שקילות. פשוט נזהה כשקולים זוגות כאלה של זוגות סדורים, שאמורים לייצג את אותו הרציונלי. ניקח את קבוצת המנה של יחס השקילות הזה, והופס, יש לנו הגדרה של המספרים הרציונליים. איך נגדיר את יחס השקילות? ובכן, בואו נניח רגע שאנחנו כבר מכירים רציונלים. מתי המספר a חלקי b שווה למספר x חלקי y? אם נכפול את שני האגפים של השוויון ב-by, נקבל שצריך להתקיים a כפול y שווה b כפול x. זה קריטריון שקל לניסוח עבור מספרים שלמים, אם כבר הגדרנו עבורם את פעולת הכפל. מה שאמרתי שלא אעשה הפעם, אז כן, אני קצת מרמה פה. אבל מכאן ההמשך ברור. על המכפלה הקרטזית z כפול n פלוס, אני מגדיר יחס שקילות e,
כך ששני זוגות AB ו-XY הם שקולים אם A כפול Y שווה B כפול X. זה תרגיל נחמד לראות שזה באמת יחס שקילות. וכעת אפשר להגדיר את המספרים הרציונליים בתור Z כפול N פלוס חלקי יחס השקילות E. וזה נותן לנו את הרציונליים בדיוק כפי שרצינו. אם כן, לסיכום, אנחנו רואים שיחסית ברור איך אפשר לבנות קבוצות יותר ויותר מתוחכמות מתוך המושגים הבסיסיים שראינו. הדבר היחיד שעדיין ממש חסר לנו הוא דרך טובה לתאר מהן פעולות החשבון. ובדיוק בשביל זה אנחנו הולכים להתחיל לדבר מעכשיו על פונקציות. להתראות בפעם הבאה.